אז אנחנו נדבר היום על הרעיון המבריק שנקרא שי המועדון צרכנות נבונה. בעצם האפשרות של הבן אדם הפשוט לעבוד עבודה אקטיבית על מנת ליצור הכנסה פסיבית. החלום של כל אדם נורמלי הוא שתהיה לו עוד הכנסה. רוב רובנו רוצים להרוויח כסף. למה? כי חסר לנו כסף כי אנחנו פנסיונרים, וחסר לנו כסף כי אנחנו רוצים קייטנה לילד, וחסר לנו כסף כי אנחנו רוצים לנסוע לחול, וכולי וכולי וכולי. ובעצם השאלה היא איך מביאים הביתה הגדלת הכנסה שעוד 15,000 שקל בחודש, וזאת על ידי הפיכת ההוצאה להכנסה. ידוע שבעצם כולנו, אם נהיה רגע גסים, כולנו עבדים לשעון. נותנים זמן ומקבלים כסף. זאת אומרת, כולנו כבר עובדים היום לפחות 8, 10 ואפילו 12 שעות, ואם רוצים לעבוד עוד ולהרוויח עוד כסף, בעצם אין לנו עוד זמן פנוי. ולכן, אם לוקחים בחשבון שגם ההוצאות לאורך זמן גדלות בקצב יותר מהר מההכנסות, הנה מה שיוצר זה אוברדרפט. ומה שמחייב אותנו זה או להקטין את ההכנסות, לוותר על הנסיעה לחו"ל, לוותר על מסעדות, לוותר ולוותר ועל שדרוג הרכב. אני רוצה לדעת איך עושים, איך בעצם אנחנו מגדילים את ההכנסה. והגדלת ההכנסה היא הדרך שאני מאמין בה. ובעצם איך הופכים הוצאה להכנסה? 87, בעצם כמעט 90% מהמשפחות בישראל קונות את המוצר שנקרא פתח למזל. כששואלים אותי, תגיד, מה זה פתח למזל? אז זה שוק אדיר, כשמכיל בתוכו את הלוטו וטוטו וצ'אנס ו777, ותוכנית המנויים של הראלה וכולי וכולי וכולי. אני רוצה להתייחס דווקא ללוטו, שמפעל הפיס מגלגל בשנה מעל מיליארד שקל מחזור. במקביל יש עוד איזה 600,000 מנויים של הראלה של מפעל הפיס וכן הלאה. אחוז אדיר של המשפחות נוגעות במוצר הזה, מה שנקרא מוצר צריכה. חברת שי המועדון בעצם נותנת לאנשים שירות. כשיש לה שני מסלולים, מסלול א', הכנסה מהמזל. אפשר לזכות בלוטו, מיד נדבר על זה. מסלול ב', הכנסה מנתינה. המסלול הראשון, החברה בעצם היא חברת שירות. היא נותנת לאנשים שירות, שולחת עבורם כל הגרלה, פעמיים בשבוע לפחות, את תפסי הלוטו של מפעל הפיס. אם זכית, הזכייה שלך קיבלת את הכסף, בלי שותפים, בלי סיפורים. החברה קיימת משנת 2007, מדויקת, עובדת על השקל ועל הדקה. שולחים עבורי תפסי הלוטו לכל ההגרלות, חוסכים את ההליכה לדוכן, חוסכים לי לבדוק וחוסכים לי ללכת ולגבות ממפעל הפיס את הכסף, הכל עובר בהעברה בנקאית וזה השירות. המסלול השני, וזה המסלול שאני אתמקד בו, כי אני מאמין שכסף חכם עושים בעבודה, כסף גדול עושים בעבודה חכמה, זה מה שנקרא הפיכת ההוצאה להכנסה. הרעיון הוא בעצם, תעביר את זה הלאה. מי שראה את הסרט, תעביר את זה הלאה, אז כבר בעצם מבין טוב מאוד את הרעיון. והרעיון הוא איך מיד, כבר בחודש הראשון, אפשר להביא הביתה עוד 200 עד 2,000 שקל בחודש, כשהשיטה היא בעצם חבר מביא חבר. החברה מתגמלת את הלקוחות, את החברים, בתוכנית שנקראת, על בסיס מודל התבדרות, במודל שנקרא מטריצה סגורה של 4 ברוחב בעומק 10. טובת הדוגמה, כשברק הצטרף, הוא קיבל בדור הראשון שלו, בשכבה הראשונה, 4 מקומות פנויים. הוא יכול להיות מתוגמל עד השכבה העשירית. ברק, כשהוא הצטרף, הוא הבין מהר את הרעיון, אפילו הבין מהר מאוד את הרעיון, אני מכיר אותו טוב. רץ מהר וקרא לחבר שלו ארי. כשהסברנו לארי את הרעיון, ארי הבין שגם לארי יש בדור הראשון שלו 4 מקומות פנויים. פשוט ככל שזה נשמע.
אפשר בעצם לצרף עוד חברים, וכל אחד שמצטרף מקבל תחתיו 4 מקומות פנויים. מה שחשוב שברק הוא לא מוגבל. החבר החמישי של ברק, המערכת תמקם אותו, את נדב, במקום הראשון הפנוי משמאל. בעצם הוא גולש, או מה שהחבר'ה אוהבים לקרוא באנגלית ספיל אובר, גולש וממוקם במקום הראשון הפנוי הקיים, כשזה בעצם תחת ארי. החמישי של ברק ימוקם ראשון תחת ארי. ששימו לב, דבר יפה. ארי הרוויח מהעשייה של ברק לפני שהוא התחיל לנוע קדימה. זה הרעיון של מטריצה סגורה. לחברה יש 3 רמות מנוי. המנוי הרגיל, מה שנקרא כניסה בסיסית, נותן טבלת לוטו 1 ואקסטרה 1 בכל הגרלה, עולה 110, המנוי השני עולה 260, נותן יותר לוטו, והמנוי הבכיר, מנוי מתקדם, מנוי אמיצים, מנוי רציניים, מנוי של אנשים עם חזון, חייב להודות שאני נכנסתי במנוי הזה, אבל כל אחד בבחירה שלו, הוא עולה 490 שקלים, והרעיון הוא להעביר את זה הלאה. בחברות רגילה אני מקבל עד הדור השלישי, בחברות זהב עד הדור השישי, בחברות פלטינה עד הדור העשירי. כמובן דמי רישום, חד פעמי 150 שקלים. בעצם מכאן מה נדרש לעשות? כי אני לא מכיר בן אדם אחד, לא עשיר ולא עני, שיש לו בעיה לסכן 110 שקלים בחודש. אם תחשבו את זה מהר, זה פחות מ4 שקלים ביום. השאלה איך מרוויחים פה כסף. הרעיון הוא שכפול, לצרף חבר ולעזור לו. כשבחודש הראשון ברק צירף את ארי, הם בעצם היו 2 אנשים במערכת. התשלום החודשי של ברק באדום, בשורה הראשונה, הוא 110 שקלים. הרווח מתמלוגים 1.10 שקל ומענק הדרכה הוא 50 שקלים. חד פעמי על הצירוף. זאת ההכנסה החודשית שלו. כבר כיסה חצי. בחודש השני ברק הביא עוד חבר, אבל גם ארי הביא חבר, כי זה מה שאמרנו. מי שיצטרף פה כדי לנוח, שלא יצטפה להרוויח כסף. הם כבר 4 אנשים, וההכנסה של ברק היא 60 שקל. בחודש השלישי כבר 8 אנשים, בחודש החמישי ברק לבד צירף רק 5 אנשים. אבל אם תסתכלו בארגון שלו, יש כבר 32 איש. הוא כבר מקבל 216 שקלים. הרעיון הוא שהוא מקבל הרבה יותר ממה שהוא משלם. הסיפור ממשיך כשבחודש השמיני ברק צירף לבד 8 אנשים, אבל הרשת שלו ממשיכה לעבוד ביחד איתו. הוא כבר עבר את 2,000 שקל בחודש. מפה כבר הסיפור גדל. האנשים מתחילים להריח את הכסף ולרוץ קדימה. זה מה שקורה אצלנו היום. אנחנו מצרפים אנשים ומלמדים אותם, והסכומים שאתם רואים מולכם הם אמיתיים ויותר. וזה קורה. החברה מוכרת בארץ ובעולם. החברה היא בינלאומית. מאיפה מגיע הכסף? אז אני אעבור מהר ואחרי זה אני אתמקד. אפשר לזכות בלוטו, עניין של מזל, אני לא בונה על זה. אם מישהו מתחתיך זוכה ברשת, אתה יכול לקבל אחוזים, אני לא מתרגש מזה. מבניית העסק, מזה אני מאוד מתרגש, תכף אני אדבר על זה, מיד אני אחזור לזה. יש את יחידות התגמול, שזה נחמד מאוד, זה מניות השתתפות בדיבידנדים, 16% מהרווח הגולמי של החברה מחולק בין בעלי יחידות התגמול, ויש מענק הדרכה חד פעמי, שזה נחמד 50 שקל. יש נושא של תמריצים, שאפשר להביא בו עד 2,000 שקל לחודש חד פעמי. ופה אני חוזר לכסף הגדול, שמכפיל את עצמו וגדל גם כשאני ישן. להסגירכם, הרשת שלנו היום כבר מתפתחת בחול. אני היום ב-11-12 בלילה ללך לישון. החברים הישראלים שלי בארצות הברית מצרפים היום אמריקאים, שמצרפים קנדים, שמצרפים אנשים מדרום אמריקה. ויש לזה המשך. זהו, בגלל שהעסק הוא פשוט, אז יש בעצם מפה זמן השאלות, ואני זמין לשאלות שלכם, אבל יש 4 שאלות שתמיד עולות, זה איך מצטרפים? מאוד פשוט, כנסו דרך האתר, חפשו בגוגל שי המועדון צרכנות נבונה,
הכתובת של האתר זה sy.ccc.com. כנסו להצטרף עכשיו, תמלאו, כרטיס אשראי וכו'. איך משלמים? כרטיס אשראי. מי שרוצה פייפל, מי שרוצה זה, אבל בעיקרון כרטיסי אשראי. איך מתנתקים? הגדולה היא שאפשר לצאת כל חודש. למה הגדולה? כי אנשים לא עוזבים. פחות מ5% נטישה ב3-4 שנים האחרונות. שאלה הכי מעניינת אותי זה איך מצליחים, ופה אני אתן דגש, חברים, בהתחלה לא לבד. נראה לכם מגניב? מצוין. הצטרפתם? לא מדאיג כל כך מבחינת עלות. מפה, תשתמשו בחבר שצרף אתכם, או בחבר שצרף אותו, או שתעזרו בי, אין בעיה, אני זמין בוואטסאפ 24 שעות ביממה, ואני מתכוון לזה. אנשים מתכתבים איתי ב-2, 3, 4 בבוקר, אני זמין כל הזמן. זהו, אני עוזר לאנשים, אני עובד קצת יותר משעה ביום, אבל זה ההובי שלי, אני מרצה על זה כל היום וכל הלילה. העסק הזה פשוט עובד, ופשוט עף קדימה. נראה לכם שהעסק הזה מגניב, תצטרפו, תראו איך זה עובד לכם. יש לכם עוד שאלות, תמיד מוזמנים לשאול. אם אתם לא בטוחים מה העסק הזה יודע לעשות עבורכם, קחו את הסיכון, תיכנסו, תבדקו, תשאלו, תראו שהוא באמת משלם לכם, והוא אמין ועובד, זה הכל. מפה אתם תחגגו ביחד איתנו. חברים, תודה רבה. אם יש עוד שאלות, מוזמנים. אני ישי זיו, תוכלו למצוא אותי בפייסבוק, ישי זיו, ולשאול אותי שאלות. תוכלו לקבל את הטלפון שלי דרך החבר שצירף אתכם, ולשאול אותי שאלות. אני אעזור לכם. החברים שאתם תצרפו בעזרתי יהיו ברשת שלכם. זה הכל. הרבה בהצלחה, ומכאן זמן השאלות.